היינו בשלום לדבר יוסי. איך הופכים קניית מכונית משומשת לחוויה מהנה ובטוחה? נכנסים לטריידמוביל, חברת הטריידין של יבואני הרכב, בוחרים מכונית מיד ראשונה פרטית במחיר אטרקטיבי ומקבלים שירות אישי, שקיפות מלאה ואחריות. כחברת הטריידין הבלעדית של יבואני הרכב בישראל, יש לנו את המגוון הגדול ביותר בארץ של מכוניות מיד ראשונה פרטית. טריידמוביל היא חברת הטריידין של יבואני הרכב הגדולים והמובילים בישראל. במרכזי טריידמוביל מגוון ענק של מכוניות משפחתיות, מסחריות ורכבי שטח מכל המותגים המובילים, רובה מיד ראשונה פרטית. אנחנו בסובארו בחרנו בטריידמוביל להיות חברת הטריידין הבלעדית שלנו בגלל האמינות והשירות המעולה. אנחנו בחרנו בטריידמוביל בגלל האמינות והשירות. בחרנו בטריידמוביל להיות חברת הטריידין שלנו כדי שלקוחותינו יקבלו את הטוב ביותר. כיבואני רכב אמריקני אנחנו רגילים לסטנדרטים גבוהים ביותר של אמינות, מקצוענות ושירות. לכן בחרנו בטריידמוביל. לטריידמוביל שלושה מרכזי מכירות גדולים. בראשון לציון, בחולון ובהרצליה. שם מוצאות למחירה המכוניות שנרכשו ישירות אצל היבואנים. קניית מכונית בטריידמוביל היא חוויית קנייה מיוחדת. היא מאפשרת לבחור מכונית איכותית ושמורה, לקבל יחס אישי אמין ומקצועי, וליהנות מביטחון מלא בקנייה וממכונית מצוינת ואמינה שתעניק לכם הנאה וראש שקט לטווח ארוך.